דפים מי שרוצה שהרב לא חובה, אבל זה מקורות מה שנקרא. לפני שאני אתחיל, זה שיעור שמתקיים בדרך כלל בימי ישיבה, ביום שלם, עכשיו בגלל המצב בימי ישיבה ככה קצת הוקפאו, אבל הרווחתם שבאנו עד הבסיס, בדרך כלל מתקיים בישיבת תל אביב, מעלה אליהו מחוץ ליד הקריה שמה, אבל איך אומרים, הרווחתם. יישר כוח לאור וליעקב, וכמובן לרב הכנסת האורחים, בעזרת השם שזכות הלימוד, תעמוד הפעלים, כל הקשורים שגם השם תהיה רפואה שלמה. מי שרוצה להסתכל פה במקור הראשון, הגמרא במסכת פסחים אומרת, בדף ק"ח, איתמר, מצה צריך הסבה. דהיינו, מצוות אכילת מצה צריכה להיות בהסבה. רגע, אפשר לשאול שאלה רב? כן. שבת הזאת, שבת הגדול, הרבה אנשים רוצים, לא רוצים שיהיה להם חמץ בבית. קוראים סעודה עם מצות. שבת הזאת. בשביל המנת שלא יהיה חמץ, ילדים וזה. כן. מה העניין בדבר יש בעיה? אין בעיה, מצד ההלכה אפשר לאכול. רק בערב פסח אסור לאכול מצה. לא, אין בעיה, מקצוע. יש מנהג. מה? איך המוציא? לא, תלוי. הספרדים לא מברכים המוציא על מצות, אז אי אפשר לעשות על זה לחם משנה. אשכנזים כן יכולים. עכשיו, חוץ מזה, יש גם מנהג לא לאכול מצות כבר מראש חודש ניסן. יש כזה מנהג. זה לא חובה, אבל זה מנהג. אומר אז אני אומר, יש מצבים יותר קשים, לפעמים פסח או מוצאי שבת, ואז זה עוד יותר, ואז ממש אסור לאכול מצה ביום הזה, אז איך אומרים, השנה זה עוד יותר קל. אנחנו נוהגים כל השנה לברך המוציא על המצה. בסדר, אין בעיה, אין בעיה, אז ודאי שאתם יכולים. אלא אם כן, אני אומר לך, אלא אם כן, מי שיש לו מנהג לא לאכול מצות מראש חודש ניסן, אז זה באמת בעיה. אבל אם לא קיבלתם את המנהג הזה, אז אפשר, כן. אומרת הגמרא, איתמר, מצה צריך הסבה, במצוות אכילת מצה צריך להסב. מרור, אין צריך הסבה. שאוכלים מרור, לא מסיבים. יין, מים שתיית יין ב4 כוסות, צריך להסב או לא צריך להסב. אומרת הגמרא, איתמר משמי דרב נחמן, צריך הסבה. ואיתמר משמי דרב נחמן, אין צריך הסבה. יש מי שאומר בשם רב נחמן כן צריך הסבה, יש מי שאומר שלא צריך הסבה, והגמרא אומרת לא פליגי, אין מחלוקת. בתרתיקס קמאי, בתרתיקס בתראי. אחד דיבר על שתי כוסות הראשונות, והשני דיבר על 2 כוסות האחרונות. לא ניכנס פה להמשך של הגמרא, כי פחות קשור אלינו. בסופו של דבר, הגמרא מסיקה, תראו כאן את המשפט האחרון, אשתא דאית מרחי ואית מרחי, כיוון שיש מחלוקת. יש מי שאומר שדווקא בכוסות הראשונות צריך לשאת. יש מי שאומר בכוסות האחרונות, אז מה נעשה למעשה? אידי ואידי והאורסבה. יש מחלוקת, אבל מספק, אנחנו צריכים להסב בכל 4 הכוסות. אז בגמרא, זה מה שהגמרא, זה רוב מה שיש לגמרא לומר על הסבה, אחרי זה יש לגמרא עוד כמה פרטים על אישה וזה, אבל אז אנחנו רואים שצריך להסב, מתי צריך להסב? אכילת מצה ו4 כוסות. כן, הנה כבר אמרנו הלכה, שבאמת כל אחד יקפיד להסב על צד שמאל, ישים פה לא כמו שאני נמצא, ישים פה איזה משהו נוח יותר, איזה קר או משהו, כדי לא על האוויר, אי אפשר להסב על האוויר. שם או כיסא עם ידית, או כיסא עם ידית, ואם לא כיסא עם ידית, אז שישים איזה משהו, שימצא לעצמו את הפתרון להסב בצורה כזאת, או שישים עוד כיסא ליד, אבל העיקר שזה לא יהיה על האוויר, לא מסיבים על האוויר, וכל אחד יקפיד על זה שבאמת הוא אוכל את המצה בהסבה, כל המצות, כל הזיתים של המצות, וגם כל 4 כוסות צריך להסב. אלא מה? מגיעים לרמב"ם, פתאום רואים שהוא מוסיף משהו שלא כתוב בגמרא. הרמב"ם במקור 2 הסתכלו בהלכה ח', בסוף קודם נראה ממש המשפט האחרון אומר הרמב"ם, ומתי צריכים הסבה,
בשעת אכילת מצה, אכילת כזית מצה בשתיית 4 כוסות האלו, כמו שהגמרא אומרת, ושאר אכילתו ושתייתו. הרי אוכלים עוד דברים, יש שולחן עורך, אוכלים גם דברים נוספים. אם מסב, הרי זה משובח, אומר הרמב"ם, ואם אליו אינו צריך. הרמב"ם פתאום אומר שגם בשאר אכילה ושתייה, אם מסב הרי משובח, מה זה אומר? שיש מצווה, אתה עושה מצווה, רק מה, אתה לא חי, אז זה לא, אם לא, אז זה לא חובה, לא ביטלת, לא עברת עבירה, אבל בכל אופן, יש מצווה להסב גם בכל הסעודה, ככה פוסק הרמב"ם. ונשאלת השאלה, מה המקור לרמב"ם? בגמרא לא כתוב את זה בכלל. בגמרא כתוב בסך הכל שיש מצוות הסבה במצה וב4 כוסות. מה המקור לרמב"ם שיש גם מצווה להסב בכל שאר אכילתו ושתייתו? אז לפני שנענה על השאלה הזאת, נביא כאן חקירה שחוקר הרב מבריסק במצוות הסבה. עכשיו נכנסים ממש להבנה של הלב של מצוות הסבה. האם מצוות הסבה זה מצווה בפני עצמה? דהיינו, בלילה הזה יש, ליל הסדר זה הלילה שיש בו הכי הרבה מצוות בשנה. אין עוד לילה בשנה שמרוכזות פה הכי הרבה מצוות. חלק דאורייתא, חלק דרבנן. מדאורייתא יש לנו היום 2 מצוות, אכילת מצה וסיפור יציאת מצרים, כלומר את ההגדה. מדרבנן יש לנו אכילת מרור ו4 כוסות. אז זה המצוות שיש לנו, חוץ מעוד פרטי מצוות של חרוסת שזה גם מצווה ושל הטבלה, אבל יש הרבה מצוות בלילה הזה. אחת מהמצוות זה מצוות הסבה. האם המצוות הסבה זה מצווה בפני עצמה? זה אפשרות אחת לומר. דהיינו, כמו שיש מצוות מצה, מרור, יש מצוות הסבה. אלא מה? עכשיו, מצוות הסבה, דבר ראשון מצוות הסבה מדרבנן. נתחיל מזה. הסבה זה מדרבנן, בתורה לא כתוב את מצוות הסבה. זה אחת מהמצוות מדרבנן שיש לנו בלילה. זה כמו מרור שזה מדרבנן בזמן הזה, כמו 4 כוסות. האם מצוות הסבה זה מצווה בפני עצמה? אלא מה? חז"ל באו ואמרו לנו, מתי צריך להסב? יש לך מצווה להסב. מתי צריך לעשות את המצווה הזאת? או בזמן אכילת מצה, וגם בזמן 4 כוסות. זה אפשרות אחת להבין מה חכמים תקנו לנו במצוות הסבה. אפשרות שנייה, להגיד משהו אחר לגמרי. מצוות הסבה היא לא מצווה בפני עצמה. מצוות הסבה היא פרט מפרטי מצוות מצה ומפרטי מצוות 4 כוסות. למעשה, נסביר. יש מצווה לאכול מצה מהתורה בלילה הזה. חכמים באו ואמרו איך אוכלים מצה. רבנן באו ואמרו, אתה צריך לאכול מצה בהסבה. הסבה היא פרט מפרטי מצה, כמו שצריך לאכול למשל אכילת מצה כדי אכילת פרס, יש כל מיני פרטים במצוות אכילת מצה. אחד מהפרטים זה שצריך לעשות את זה בהסבה, אבל למעשה הסבה זה לא מצווה בפני עצמה. ואותו דבר לגבי 4 כוסות, הסבה זה פרט מפרטי מצוות 4 כוסות. יש מצווה לשתות 4 כוסות, איך שותים 4 כוסות? אומרים חכמים בהסבה. במילים אחרות, לפי הצד הראשון, אם יהיה לנו, בשולחן ערוך נגיד, אם יהיה ספר הלכה, אז איפה מצוות הסבה? צריך להיות סימן נפרד. יש מצוות מצה, מצוות 4 כוסות ומצוות הסבה. לעומת זאת, לפי הצד השני, איפה מצוות הסבה תהיה צריכה להיות כתובה? בסימן שמדבר, אכילת מצה. אז אחד מהפרטים זה מצוות הסבה. אותו דבר ב4 כוסות, באותו חלק של מצוות 4 כוסות, אז יצטרכו להוסיף, אז יצטרכו להוסיף שצריך לעשות את זה בהסבה. נקרא לכם כאן, יש פה מקום 10, כל מה שאמרנו כתוב ברב מבריסק על הרמב"ם, חידושי אריז, נקרא את המילים שלו. לפני שנראה אותו, בעצם הוא כבר נכנס, אני רק אקרא כאן כמה ביטויים, כי הוא כבר נכנס פה לתוך הרמב"ם. הוא אומר, חכמים קבעו למצווה זו, איזה מצוות הסבה? בשעת אכילת מצה, בשתיית 4 כוסות, אבל על כל פנים מצווה בפני עצמה.
ולא מדיני המצווה של מסע וארבע כוסות. זה הצעד הראשון שאמרנו. יש מצווה בפני עצמה, זה לא חלק ממצוות מסע וארבע כוסות. או, צד שני, אני מדלג פה אני רק רוצה להביא את הביטוי, אחרי זה אנחנו נראה כאן את מה שהוא אומר, בהמשך הדברים. רק הוא אומר כך, דין הסבה הוא דין בקיום המצווה של מצה וארבע כוסות, זה הצד השני שראינו קודם. בא ואומר הרב מבריסק שמהרמב"ם יש הוכחה לאחד משני הצדדים שאמרנו. ובואו נראה את ההוכחה שלו, זה יותר נכון, זה לא רק הוכחה אחת, יש 3 הוכחות מלשון הרמב"ם איך להבין את מצוות הסבה. האם זה מצווה בפני עצמה, או שזה רק פרט בפרטי מצוות מצה וארבע כוסות, וכאן זה אחד הדברים המעניינים שבבריסק, לפעמים הם מלמדים אותנו, שכשמדייקים מהרמב"ם, אז לפעמים אפשר לקחת משפט ולדייק בינו, אבל לפעמים אפשר להסתכל על סדרה של הלכות אחת אחת שנייה, ומזה נפתח לך באמת משהו מעניין, כמו שתראו עכשיו כאן. מה נפקא מינה? נגיע לנפקא מינה, אנחנו נגיע לזה ודאי. אומר, תסתכלו כאן במקור מספר, במקור השני כאן, ברמב"ם. אז תראו שיש כאן, אנחנו נראה כאן למעשה את בסך הכל הסבה ברמב"ם נמצא בסך הכל בשני סעיפים, זה הכל. 2 הלכות. אבל נתחיל מהלכה ו'. אומר הרמב"ם ככה, בכל דור ודור חייב האדם להראות את עצמו כאילו יצא משבות מצרים. דרך אגב, הרמב"ם יש נוסח, אנחנו אומרים בכל דור ודור חייב האדם לראות את עצמו. הרמב"ם אומר להראות את עצמו כל יצא ממצרים, ומה ההבדל אם אתה אומר לראות או להראות? להראות זה לאחרים, ולכן יש כאלה שבאמת רוצים כדי לצאת ידי הרמב"ם, הם באמת מתלבשים בצורה כזאת, הם עושים כמו הצגה כזאת, שמים לוקחים, מחזיקים מקל ושמים כאילו מצה וזה, אז יש כאלה אומרים שכדי לקיים ידי מה שהרמב"ם אומר, להראות את עצמו, דהיינו שתראה את זה כלפי חוץ, אז זה דבר בפני עצמו. ועל דבר, אני ממשיך ברמב"ם, ועל דבר זה ציווה הקדוש ברוך הוא בתורה, וזכרת כי הווי עבד היית, כלומר כאילו אתה בעצמך היית עבד ויצאת אל חירות ונפדית. כל זה הקדמה להלכה ז'. תראו, לפיכך, מה הכוונה לפיכך? בגלל שאנחנו למדנו שאדם צריך להראות את עצמו כאילו יצא ממצרים, צריך להראות את עצמו כבן חורין. לפיכך, הלכה ז', כשצועד אדם בלילה הזה, צריך לאכול ולשתות, והוא מסב דרך חירות. נקודה. אחרי זה הוא אומר כל אחד ואחד מהאנשים, חייב לשתות יין בלילה הזה, בסדר. אז מה אומר כאן הרמב"ם? שצריך אדם, בגלל שאדם צריך להראות את עצמו כאילו יצא ממצרים, הוא צריך לאכול ולשתות והוא מסב דרך חירות. מה לאכול ולשתות? לא כתוב בינתיים. אומר הרמב"ם בהלכה ח', פה הרמב"ם דבר ראשון נכנס לפרטי הלכות הסבה, אפילו אני איש בישראל לא אחד שיעשה, אישה לא צריכה הסבה, דים אישה חשובה צריכה הסבה, וכן בן אצל אביו והשמש בפני רבו צריכים הסבה, אבל תלמיד בפני רבו אינו מסב כן הרתה רבשות. בקיצור, יש פה פרטים, מי כן חייב להפס, מי לא חייב להסב, אבל נראה שורה הבאה, אומר הרמב"ם, מתי צריכים הסבה? בינתיים לא אמרנו מתי צריך להסב. הרמב"ם רק אמר שצריך לאכול ולשתות, והוא מסב דרך חירות, משהו מאוד כללי כזה. בשעת אכילת כזית מצה, ובשתיית 4 כוסות הללו. בשאר אכילת שווה שתייתו, אם מסב הרי זה משובח, ואם עליו אינו צריך. אז מישהו כאן ראיתי כבר שהתחיל לומר, זה מצווה שונה. מה הכוונה שונה? נפרדת. יפה, יפה מאוד. אז בדיוק זה מה שאומר הרב מבריסק, שכשרואים את הרמב"ם הזה, ועוד מעט נסביר את הדברים, רואים שהרמב"ם ממש זה די מפורש, שהמצווה הזאת היא מצווה בפני עצמה, ולא פרט בפרטי מצה. למה? כי תראו, בהלכה ז' הוא אומר, בגלל שחייב אדם לא רואות עצמו כל יצא ממצרים, לכן כשעושה את בלילה הזה צריך להסב. דהיינו, יש מצווה להסב. הוא לא הזכר כאן לא מצה, לא 4 כוסות, דהיינו. ויותר מזה, בהלכה ח' מה הלשון? מתי צריך הסבה? כשאתה אומר משפט כזה, מה אתה אומר? יש כזה דבר שנקרא להסב, מתי צריך לעשות את זה? במצה 4 כוסות. דהיינו, אם הסבה זה רק פרט של מצה, אז היה צריך להיות כתוב בדיוק הפוך. היה צריך להיות כתוב מצווה לאכול מצה,
ואיך אוכלים מצה? בהסבה. פה כתוב בדיוק ככה, מצווה להסב, הלכה זין, מצווה להסב. מתי צריכים הסבה? מתי עושים את ההסבה? במצב 4 כוסות. אז זה, כמו שאומרים, היה ניצחת, שהרמב"ם למד, כמו, ופה זה באמת דבר שמעניין, ההוכחה כאן היא לא ממילה זאת או מילה אחרת, היא מזה שרואים ביחד פה את שתי ההלכות, הלכה ו' וז' וח'. אז יש פה הוכחה גדולה, כבר שהרמב"ם למד, וכפי שיעקב אמר, אנחנו נצטרך לראות נפקא מינות בעניין, שהרמב"ם למד שיש מצוות הסבה, אלא מה? חז"ל אמרו, מתי מסיבים? יש פרטים, נכון? איזה פרטים יש בהסבה? צריך לצאת בצד שמאל, אז אחד הפרטים של הסבה, מתי עושים את זה? באיזה חלק בסדר עושים את זה? בשעת אכילת מצה, ובשעת שתיית 4 כוסות. זה ראיה אחת, מהרמב"ם. ראיה נוספת, הרמב"ם, תסתכלו בהלכות, במקור 5, בהלכות מצה, אין לך דף? אומר הרמב"ם בהלכות מצה פרק ו', כתוב ככה, מצווה תעשה מן התורה לאכול מצה בליל 15, בכל מקום, בכל זמן. והרמב"ם כל פרק ו', כל פרק ו' זה פרק שמדבר על אכילת מצה. בכל הפרק הזה לא מוזכר הסבה. יש פה הרבה פרטים בפרק הזה. צריך לאכול כזית וצריך זה וצריך זה. פרק שלם על מצוות מצה, אין שם הסבה. אז זה עצמו ראיה לעניין שלנו. אם הסבה זה פרט בפרטי מצה, אז שהרמב"ם בהלכות מצה, הוא היה צריך להזכיר את זה. הרמב"ם לא הזכיר את זה. למה? כי הרמב"ם משיטתו. מצוות מצה זה לא קשור. מצוות מצה כשלעצמה, אתה מקיים אותה באופן מושלם גם בלי הסבה. יש מצווה אחרת שנקראת הסבה. זה מובא בפרק ז', זה לא מובא בפרק הזה. נגיע לזה, נכון? זה באמת השאלה שאנחנו נגיע אליה. ראיה שלישית, אומר הרב מבריסק, זה בדיוק מהרמב"ם שהתחלנו איתו. אנחנו התחלנו כאן הרי מהרמב"ם שאומר בסוף הלכה ח' שאר אכילתו ושתייתו, אם מסב, הרי זה משובח. דהיינו, הרמב"ם בא ואומר שיש מצווה גם להסב בכל אכילה ושתייה. אם נאמר שמצוות ההסבה זה רק פרט במצוות מצה ב4 כוסות, אז מה שייך להגיד מצווה להסב בכל שאר אכילה ושתייה? סימן רואים שמה של מצווה בפני עצמה. ולכן אם אתה אוכל את הדגים ואת הבשר בהסבה, קיימת מצווה. אלא מה? זה לא חובה, זה מצווה שהיא לא חובה. אם עשית קיימת מצווה, זה לא מעכב. אבל אז זה הוכחה שלישית מהרמב"ם שמצוות הסבה היא מצווה בפני עצמה. אומר הגריז, אבל אחרי הכל, מה המקור? הגריז, הרב מבריסק, אז הגריז ראשי תיבות רבי יצחק זאב. עדיין אבל צריך לשאול מה המקור של הרמב"ם שגם בשאר אכילתו ושתייתו היא מסב הרי זה משובח, זה מצווה. גם אם נגיד שזה מצווה בפני עצמה. אבל הגמרא אמרה, מתי עושים את זה? מצה צריך הסבה, 4 כוסות צריך הסבה. גם אם זה מצווה בפני עצמה, אבל אם אדם יסב היום, רוצה ידי חובה. לא, גם אם זה מצווה בפני עצמה, יש לזה כללים, זה נמצא בתוך מסגרת. אז מאיפה הרמב"ם לקח שגם בשאר אכילתו ושתייתו, הרי זה משובח? אומר הרב מבריסק, מי שירצה אחרי זה יראה פה במקור 10, יש פה צילום של כל הרב מבריסק, מי שרוצה יכול לקחת את הדף ולהסתכל אחרי השיעור. כאילו מה, בדיוק לראות את הדברים שאנחנו רואים עכשיו בעל פה. אומר הרב מבריסק, יש לו מקור מהגמרא עצמה. ופה זה גמרא מאוד מאוד חשובה לנושא שלנו היום. מקור מספר 3. הגמרא מסר פסחים באותו דף שראינו, באותו עמוד אפילו. אומר ככה. נראה לאט לאט את הדין הזה. אמר רבי יהושע בן לוי, השמש שאכל כזית מצה, כשהוא מסב יצא. מסב אין, לא מסב לא. שמע מן הבעיה הסבה. דהיינו, עיקר החידוש כאן של רבי יהושע בן לוי להגיד שגם שמש צריך הסבה. למרות ששמש סליחה הוא כאילו מישהו שנמצא שם לא בצורה כל כך של בן חורים, לא, הוא גם חייב בהסבה. אבל
בא והרב מבריסק אומר ככה, בוא ניקח את הלשון של רבי שמעון הלוי. מה כתוב? השמש שאכל כזית יצא, שיעור מסב יצא. הם רוצים לומר הלכה, ככה אומרים? מה? יפה, מצוין. כאילו, למה כתוב את זה בצורה כזאת של דיעבד? שמש שאכל כזית יצא, צריך להיות כתוב. שמש חייב להסב. כמו שיהיה כתוב, אדם שאכל מצה יצא. לא, אדם צריך לאכול מצה. מדייק מכאן הרב מבריסק, שכשכתוב כאן יצא ידי מה? השמש שאכל כזית מצה כשהוא מסב יצא, אומר הרב מבריסק שהרמב"ם למד שיצא, הכוונה יצא ידי הסבה. יש מצוות הסבה, אם הוא אכל כזית מצה, יצא ידי ההסבה. כשאומרים יצא, משמע שלכתחילה זה לא מספיק. וזה שיטת הרמב"ם. לכתחילה מצוות הסבה היא בכל אכילתו ושתייתו. ולכן הלשון כאן היא לשון של דיעבד. שמש שאכל כזית מצה כשהוא מסב, יצא. דענו, אכלת כזית מצה, יצאת. עשית, כאילו יצאת ידי חובה, אבל מה? רק בדיעבד. לכתחילה תעשה בכל הסעודה. מה מבין? זה המקור של הרמב"ם, לשון רבי יהושע בן לוי. מה? כל ההלכה הגדולה הזאת שכביכול בעיקר ליל הסדר ולא כתובה בפירוש. הפרט הזה, זה לא שכל ההלכה. מצוות הסבה כתובה במפורש. זה שצריך להסב במצה והרבוסות כתוב במפורש. הפרט הזה שיש לכתחילה עניין להסב כל הסעודה, רק הפרט הזה לא כתוב במפורש. זה להסב כל הסעודה. בסדר, זה מבחינת... זה הכי ארוכה, מבחינה כמותית, אבל לא מבחינה איכותית, כי זה לא מעכב. אחרי הכל זה לא מעכב. אבל בסדר, אני שומע את השאלה שלך. מה? השאלה היא כאילו, אכלת כזית, כל כזית זה מצווה, או שכל הארוחה זה מצווה? כאילו, איך אתה... אתה שואל כמה מצוות עשית. זו שאלה מעניינת. אבל איך זה נכנס בלשון, זה טוב. השמש שאכל כזית מצה כשמסב יצא, במה הוא יצא? הסבה, ככה הוא אומר, אחרי זה נראה שמי יש כאלה שמזומים אחרת. אבל ההמשך קצת לא מסתדר, אחר כך פתאום הגמרא כאילו מסבירה לנו, מסב אם, לא מסב לא, זאת אומרת, אם זה במצוות הסבה, אז גם הגמרא צריכה כאילו עוד פעם לחזור על זה כאילו. לא, הגמרא צריכה לחזור על זה רק בגלל הדגש של השמש, שהשמש רואים, אפילו שמש מסב אין, דווקא הוא באמת, אבל אמרנו, השמש שאכל כזית מצה כשהוא מסב, יצא, אמרנו, הנה, סיימנו. זה מחובר אכילת מצה למסב, זה מה שאתה אומר? מה שהדיוק הזה שיגיד שזה מצוות הסבה, נו, ואם זה לא אומר, הבנתי, מסב, ואם זה לא מצוות הסבה, גם אתה יכול לשאול, למה צריך, אמרת במפורש, יצא, אז משהו שבלי זה, אז לא יצא. העניין פה זה להסב, לא להסב כחלק מהמצה, לא דווקא כאילו עוד נושא. אם היינו גומרים עם מסב יצא, אפשר להכניס את זה. טוב. כשחוזרים עליו דגש, מסב. אומר, טוב, מה הדין? עכשיו נדבר על השאלה שבאמת היא תהיה אולי נפקא מינה בין שתי השיטות שאמרנו, בהבנה, זה לא רק עניין של הבנה, אלא גם יהיה כאן נפקא מינה. מה הדין אם אדם אכל מצה, שתה 4 כוסות, ולא הסב, שכח להסב? אתם יודעים, זה דבר שקורה. זה דבר שקורה. ולכן צריך, איך אומרים, להיות בריכוז גדול. במיוחד, אדם מגיע ליל הסדר, כל המשפחה, כולם, יש התרגשות, אדם כאילו נמצא כזה איכשהו בהיסח הדעת, אז הוא בגלל כל הציבור וכל האווירה החגיגית הזאת, ואז אדם עושה קידוש, או שאבא עושה קידוש, ואז מתחילים לשתות, רגע, צריך, אז אני אומר, בקלות זה יכול לברוח, ואז אתה מסתבך, אז אתה מסתבך פה, אם כן צריך לחזור, אפשר לחזור להסב, אי אפשר לחזור להסב, לא, כן, לא, דרך אגב שהוא כאן לא שיעור הלכה, כאילו כדי לראות את ההלכה, כל אחד יסתכל בשורה נאור משנה ברורה, אבל זה מסתבך, אם אדם לא הסב, זה אחרי זה לא בטוח שאפשר לתקן את זה, לכן אני אומר כאן, במאמר מוסגר, צריך, יש כאלה דרך אגב, יש אגדות, לכן אני אוהב לקחת אגדה, שכתוב שם ממש כל הוראות, כאילו כתוב ויסב, אחרי זה כתוב יכוון לצאת ידי חובת זה וזה, כאילו, כי שיהיה לך מול העיניים, אז מתי אתה צריך לכוון ככה, מתי אתה צריך להסב, מתי אתה צריך לאכול כזית, מתי פחות מכזית. אז אם אדם אכל ושתה בלי הסבה, בא ואומר הרב מבריסק, לפי שיטת הרמב"ם, שבינתיים זה השיטה שאנחנו הולכים איתה, האם יצטרך לחזור ולהסב או לא? אז התשובה היא שלא.
לא רק שלא, אלא גם אין בזה עניין בכלל. למה? אז בואו נחשוב. מצוות הסבה, חז"ל תקנו מצוות הסבה כמצווה בפני עצמה, ואמרו מתי תעשה אותה? לא בפורים ולא בזה, תעשה אותה בזמן, וגם לא בליל הסדר, סתם ככה, אתה חייב לעשות אותה בזמן אכילת מצה. אדם אכל מצה נגיד, או בזמן 4 כוסות, אדם אכל מצה בלי הסבה, הוא יצא ידי חובת מצוות מצה? הוא יצא ידי חובת מצוות מצה, ברור, למה? וזה חשוב, זה מה שחשוב להדגיש, ידי מצוות מצה הוא יצא ב100%, כי מצוות מצה, כי הסבה היא לא פרט ממצוות מצה, שאתה יכול לומר לא קיימת במצוות מצה כמו שצריך, כי לא עשית אותו לכל פרטיה, לא, מצווה אז יצאת ידי חובה לגמרי. מה לא יצאת? הסבה, כי לא הסבת. מה אתה בא ואומר? רגע, בוא נתקן את זה. איך נתקן את זה? מה נעשה? עוד פעם נאכל מצה, אבל המצה השנייה עכשיו היא לא מצה של מצווה. כבר קיימת מצוות מצה. 4 כוסות. בוא נקרא 4 כוסות. אדם שאתה כוס ראשונה, גמרנו, עשית עכשיו עוד כוס, כמו שאתה מתפלל במים, זה כלום, אלא אם כן זה תפילת נדבה, בסדר, אבל לא נקרא, אין כזה דבר שאדם עושה, אדם שעשה מצווה, גמרנו, אדם שותה כוס ראשונה ב4 כוסות, הוא לא יכול לשתות עוד פעם כוס ראשונה ב4 כוסות, צריך לחכות לסוף כדי שיהיה כוס שנייה, אדם אכל כזית מצה, קיים מצוות מצה, הפסיד את הסבה, גמרנו, אין, עכשיו שהוא יסב עוד פעם שיוכל מצה, עכשיו הוא אוכל מצה של רשות, אבל חז"ל תקנו להסב בזמן מצת המצווה. אותו דבר, אדם עכשיו בוא נשלים, נעשה עוד כוס, אין כזה דבר, הוא הפסיד, דנו 2 דברים, א' הוא לא חייב לחזור, ולא רק שלא יכול לחזור, אין בזה עניין, גם אם הוא יחזור זה סתם, זה כאילו אין לזה משמעות, לא שייך לחזור, אי אפשר לתקן, ככה אומר הגריז, כן, אז מי, אז עוד פעם, להלכה, אני רוצה כאילו להתקדם עם השיעור, להלכה כל אחד יפתח סימן תע"ב בשולחן ערוך, וירד שם את ההלכה, יש שולחן ערוך, יש משנה ברורה, יש... הכל כתוב שם, הכל כתוב, כל מי שיחפש ימצא את זה. אתם יודעים, ראיתי ששלמה זלמן אוירבך היה מתעונן שרוב השאלות ששואלים אותו כתובים במשנה ברורה. הוא אמר, מה, אנשים צריכים לבוא, זה כאילו... אז קיצור, ככה אומר הרב מבריס שיצא לפי הרמב"ם. הרמב"ם לא דיבר מפורש על השאלה מה הדין אם אדם שכח להסב, אבל הוא אומר ככה יצא לפי איך שאנחנו ראינו, הוכחנו באותות ומופתים, הבאנו 3 הוכחות מהרמב"ם שמצוות הסם לפני עצמה. ומילא, אם נשאל את עצמנו עכשיו מה הדין אם אדם אכל מצה בלי הסבה, ככה יצא לנו, שהוא יצא ידי חובת מצה ב100%, גמרנו, מצה הוא קיים, אי אפשר לחזור ולהסב, כי זהו, הוא הפסיד. תקנו הסבה בזמן אכילת מצה של מצווה. אבל הראש אומר משהו אחר, ועכשיו תראו את הראש במקור מספר 4. אומר הראש, אפילו אני שישראל לא אחד שיעשב, הראש מצטט את הגמרא, אז לא נחזור על הדברים. אומר הראש במשפט האחרון, ואם אכל בלא הסבה, יחזור ויאכל בהסבה. וכן בכוס ראשון ושני, אם לא שתה בהסבה, יחזור וישתה בהסבה. דהיינו, מפורש בראש, הוא אומר בהתחלה לא יצא, והוא חוזר בו. והוא אומר, אז מה לעשות? לא יצאת. אבל הוא אומר שיש פתרון, ואתה חייב לעשות את הפתרון הזה. תאכל עוד פעם מצה בהסבה, גם תשתה עוד פעם את 4 כוסות בהסבה. אומר הרב מבריס, שמהראש מוכח שהוא לומד כצד השני שאמרנו בחקירה מה זה מצוות הסבה. הוא סובר שמצוות הסבה זה פרט במצוות אכילת מצה, פרט מצוות 4 כוסות, לכן שתית נגיד כוס בלי הסבה, לא יצאת ידי 4 כוסות, כמו שאדם שתה פחות מרביעית. כאילו, כן, זה פרט במצווה, זה כמו שאדם שתה 4 כוסות לא ברביעית, או לא, לא בזמן מדי ארוך או משהו, אז גם זה אחד מהפרטים, לא קיימת אחד מהפרטים, לא יצאת ידי 4 כוסות, לא יצאת ידי 4 כוסות, אתה חייב לשתות עוד פעם, וגם יש ערך למה שתשתה עוד פעם, כי עכשיו אתה מקיים את הכוס, אז עכשיו לא עשית כלום, וגם אתה חייב לשתות עוד פעם, ככה אומר הראש. למרות שיש ספק דרבנן בכלל מתי יוצאים, כאילו... לא, אז עוד פעם, הלכה בגמרא שצריך להסב בכל 4 כוסות. מתוך ספק. אז מה? בגלל ספק יש. ספק. לא משנה, אבל עכשיו זה ודאי. ספק דרבנן.
עכשיו זה ודאי, אחרי שהרבנן פסקו שצריך לסב בכולם, זה הפך להיות ודאי. זה התחיל מספק, זה הפך להיות ודאי. אתה אולי התכוונת לשאול שאלה ששואל הר"ן, למה, הרי כיוון שיש ספק, אז למה הגמרא אומרת שהסב בכולם, הרי ספק את רבנן לכולם, אז פעם אין זה שיעור, אם אתה זוכר, אבל זה שיעור אחר. על כל פנים, ככה הראש אומר, אלא מה? תשמעו דבר מעניין. הראש מביא ראיה לשיטתו, ממה? מאותו רבי יהושע בן לוי. אז בואו באמת נראה, נתחיל שורה קודם ממה שקראנו. נראה את הראש, 3 שורות מהסוף, אומר הראש ככה, ואם אכל בלא הסבה, לא יצא. כי דאמר רבי יהושע בן לוי, השמע שאכל כזית מצא, כשהוא מסב יצא, משמע שמסבי לא מסב לא, זה לשון הגמרא, ואם אכל בלא הסבה, יחזור ויאכל בהסבה. רבי יהושע בן לוי הזה, מזה למד הראש, שצריך לחזור ולאכול עוד פעם. אז איך הראש למד את הלא יצא? לא יצא ידי חובת מה? מצא. מצוין. וזה נקודת המחלוקת. לפי הרב מבריס. הרב מבריס אמר שהרמב"ם למד שמה זה יצא ידי הסבה. ומכאן הוא הוכיח שצריך להסב בכל שאר אכילתו ושתייתו. אבל ידי מצא, הוא יצא גם בלי הסבה. הראש מפרש אומר אחרת. הראש אומר שיצא זה כדי ידי מה? הוא לא אומר זה מפורש, אבל מזה שהוא ממשיך ואומר שיוצא מזה שצריך לאכול בהסבה, אז יוצא מזה כשכתוב ברבי יהושע בן לוי לא יצא, הכוונה לא יצא ידי חובת מצא. ולכן אומר הראש, אז אם לא יצא ידי חובת מצא, אז אם אכל בלא הסבה, יכול זה אוכל בהסבה. בקיצור, נסכם בינתיים מה שאנחנו רואים פה. אפשר לשאול על השיטה של הרמב"ם, זה שמצוות הסבה, אתה לא יוצא באכילת מצה, רק ב4 כוסות ומצה. אז כאילו, יכול להיות שאתה אומר שמספיק אכילת כזית לצאת ידי הסבה, אם אתה אומר שמצוות הסבה היא דרושה גם ב4 כוסות וגם בכזית. על הלימוד עצמי של הרמב"ם. לא. הגמרא אומרת... רגע, שנייה, אתה יכול, זה לא קשור לרמב"ם, אתה יכול לשאול את מה שרבי יהושע בן לוי בעצמו אומר. לא, לפי הראש זה מסתדר, הוא יצא ידי אכילת הכזית מצה שלו. אבל עוד פעם, אבל מה לעשות שהגמרא בעצמה אומרת שצריך להסב גם ב4 כוסות. אז למה רבי יהושע בן לוי? אז אם אתה מסביר שזה יצא ידי מצוות מצה, אז זה מסתדר בדיוק. זאת אומרת, אם אתה תגיד לי אם זה מה שאתה מתכוון. כאילו, אתה אומר, אתה שואל לו ככה, אם מצוות הסבה זה מצווה בפני עצמה, והמצווה הזאת מתקיימת במצה וב4 כוסות, תעזוב רמב"ם, ואז רבי יהושע בן לוי שאומר כשהוא מסב יצא, הוא לא יצא ידי חובת, אם הוא מדבר, אני שואל דווקא על הרמב"ם, כי הרמב"ם אומר שפה אומר יצא ידי הסבה. נכון, אז אני אומר, לפי הרמב"ם כשיצא ידי הסבה, אז אתה שואל, הוא לא יצא ידי הסבה כי הוא צריך גם לשתות 4 כוסות. זאת אומרת, היה צריך לכתוב כאן, השמע שאכל כזית ושתה 4 כוסות כשהוא מצב יצא. כן, אתה אומר למה הוא שואל בן לוי? האם יוצאים ידי הסבה כל רגע ורגע או שזה מצווה אחת ארוכה? לא, הוא שאל לגבי השאר אכילתו ושתייתו, שגם יש בזה מצווה, אבל אנחנו אומרים עכשיו, זה שאלה באמת, זה שאלה מעניינת, כאילו אני אציב את השאלה, כאילו אם זה מצווה בפני עצמה, ואמרנו שמתי צריך להסב, בזמן אכילת מצה, בזמן 4 כוסות. אדם שיסב בזמן אכילת מצה, אבל הוא לא חובה, כן, אני מדבר עליו. אבל אם אתה לא יצאת ידי חובה של אכילת מצה, זה השאלה פה, לא? לא, אנחנו עכשיו הולכים לפי שיטת הרמב"ם, שאכילת מצה יצאת ידי חובה. הסבה זה מצווה בפני עצמה. אז העיר כאן, שלומי, מה קורה לפי הרמב"ם, מתי צריך להסב? ב4 כוסות באכילת מצה. אדם שרק הסב באכילת מצה, הוא עשה משהו בכלל? האמת היא, אני אגיד לך, פעם ראשונה שאני שומע את השאלה הזאת, זה מעניין, כאילו, זה לא בשביל עכשיו לחשוב על זה, אני אצטרך ללכת עם זה, ולחשוב על זה יותר בנחת, אבל זה באמת שאלה מעניינת, כי אם המצווה היא להסב, האם זה כמו אדם שאכל חצי כזית מצה, אדם שעושה חצי מצווה, זה שום דבר. האם גם פה, כמה שצריך להסב גם ב4 כוסות וגם באכילת מצה, אז אדם שהסב רק באחד מהם, אולי לא יצא ידי שום דבר, או שפה זה אחרת. אני מעלה את השאלה, לפי הרמב"ם, רק לפי הרמב"ם, אני מעלה את השאלה. הוא מחלק בין זה, רק משהו אחד קטן, כאילו הרמב"ם מחלק בין אכילת כזית הוא אומר שהכזית מצה ו4 כוסות יין, הם חובה לאכול אותם בהסבה. נכון.
אולי בגלל שהוא חלק את זה, אומר כאילו, אלה אם אתה לא עושה אותם בסבב, לא יצאת ידי חובה. כן, אבל הוא שואל, מה אם אדם מסב במצה כן, 4 כוסות לא. זה יצא רק במצה ולא ב4 כוסות. לא, אבל אין מצווה במצה, אמרנו, המצווה היא, יש מצוות הסבה. האמת היא, אז אני יכול להבין באמת, כמו שהוא עכשיו קצת מכוון אותי, יכול להיות שבה, יש, אולי זה כמו ספירת העומר, ספירת העומר יש, בדיוק, ספירת העומר יש מצווה לסור 49 יום, אבל כל יום זה מצווה בפני עצמה, לפי חלק מהשיטות, אז יכול להיות שזה משהו מהסוג הזה. נכון, כאילו יש מצוות הספירת 49 יום, אבל גם כל יום זה בפני עצמה, אז יכול להיות, אם נגיד שזה דומה, יכול להיות שזה דומה לזה, יש מצווה להסב גם פה וגם פה, אבל כל אחד זה גם כבר גם יש לזה ערך של מצווה. או נגיד, כמו, יש מצווה, מצאנו, הנה, יש מצוות הנחת תפילין. מה זה הנחת תפילין מושלמת? יד וראש, אבל אם אדם מניח רק יד הוא כמצווה. אדם מניח רק ראש הוא כמצווה, זה גמרא מפורשת. אז אתה רואה שיש כזה דבר, שלפעמים יש מצווה, אבל גם כל חלק זה לא אחד שאוכל חצי כזית מצה. כל חלק יש לו, הוא גם מצווה בפני עצמה. זה הרמב"ם הבין דווקא על זה שהגמרא חילקה, ואם אנחנו מסבירים ככה, כן, אבל תמיד שאומרים רק חלק, ואמרה שיצא ידי הסבה, אז אולי להגיד שגם כל דבר שאם אתה עושה, כאילו מצווה נפרדת, אבל... בהסבה, לא בכל המצוות. כן, כן. כן, יפה מאוד. עכשיו, יש שאלה. לפי הראש, אנחנו הרי למדנו עכשיו בראש, שהוא למד שרב יהושע בן לוי אומר יצא, הכוונה יצא ידי מצה, לא ידי הסבה, ידי מצה, אין מצוות הסבה, יש מצוות מצה, יש אחד הפרטים זה הסבה. לכאורה זה קשה, אז למה כתוב בלשון של דיעבד, שמה שאכל כזה מצה כשהוא מסב יצא? אז הרמב"ם לשיטתו הסביר, למה כתוב בלשון דיעבד? כדי להגיד שלכתחילה יסף כל שאר אכילתו ושתייתו. אבל לפי הראש שיצא זה כדי אכילת מצה, אז למה זה רק בלשון של דיעבד? שהוא לא היה חייב? אז פה התשובה היא כזאת, זה כבר לא כתוב ברמי בריס, יש שיטה של הרבה אחרונים, נתחיל מהמהר"ל, הבח, ונראה שככה מדויק מהרמב"ם עוד מעט, שבליל הסדר, עוד פעם, לא קשור עכשיו למחלוקת, לא קשור להסבה, מצוות אכילת מצה. מצוות אכילת מצה חייבים לאכול כזית, ברור, מהתורה. אחרי זה רבנן אמרו לאכול גם כורך, לאכול זה בסדר, רבנן אוכלים עוד כמה זיתים, אבל מהתורה אוכלים כזית אחד. נכון, כאילו, בוא נגיד, אדם שחולה, אז אומרים לו, אדם שחולה ולא יכול לאכול הרבה, אומרים לו תאכל כזית אחד. או אדם שסובל מחוסר סבילות לגלוטן, מכירים את זה? אדם שיכול, לא, אסור לו לאכול גלוטן, בדיוק, אז אני בררתי את הנושא הזה, אז אומרים לו תאכל כזית, זהו, לא, אז זה לא, אז שאלו את גדולי הרופאים, אומרים, אני אומר לך מבורר, גדולי הפרופסור אומרים שאדם שיאכל כזית בשנה של גלוטן, לא יקרה לו כלום. אני לא מדבר מצבים קיצוניים שאפילו פירור, אבל אדם שכאילו זה, לא יקרה לו כלום. אז אני אומר, למה? מדאורייתא יצאת ידי חובה. אז מי שיש לו, אסור לו לאכול גלוטן, קיים כזית דאורייתא. יש מצות משיבולת שועל, שיבולת שועל אין גלוטן כידוע. אז זה בכלל יש פתרון. כן, אני זוכר שמחור, כאילו, כן, יש איזה... על כל פנים, אז ככה, אז מהתורה יש מצווה לאכול כזית. אבל מה? אומר המהר"ל והבח, ועוד עם רש"י ומודרת, שכל כזית וכזית שהאדם אוכל מקיים מצווה. הוא חייב לאכול כזית אחד, אבל אם אדם יחליט לאכול עוד כזית, בכל כזית הוא מקיים מצווה. כל כזית זה קיום מצווה. ככה אומרים, אמרתי מפורש המהר"ל והבח, וככה מדויק מהרמב"ם. בוא תראו. כן. אם הוא אכל את הכזית, כל כזתו, לפי הראש, לא בהסבה, רק את הראשון בהסבה, קיים עוד מצווה? או שלא קיים את המצוות על כל השאר? כל כזית וכזית צריך לאכול בהסבה. ואם לא עשית את ההסבה... כזית הבאה בהסבה, אז יכול להיות שלא, אבל נגיע לזה עוד מעט. אומר, תראו את הרמב"ם במקור 5, כבר ראינו את הרמב"ם הזה, נראה אותו שוב. תראו את הלשון של הרמב"ם. מצוות עשה מן התורה לאכול מצה בליל 15.
נדלג למילים האחרונות, ומי שאכל כזית יצא ידי חובתו. תגידו לי, מה קשה פה ללשון של הרמב"ם? ככה כותבים? אם אתם הייתם צריכים את ההלכה, איך הייתם כותבים, דודי? צריך לאכול. לא, כתוב בצד תעשה לאכול. זה כן כתוב. צריך לאכול כזית. מצוין, יעקב. היה צריך מצווה תעשה מן התורה, לאכול כזית מצה. מה כתוב? לא. מצווה תעשה מן התורה לאכול. כמה? אחרי שהרמב"ם אומר, זה מביא כמה דברים. מי שאכל כזית יצא ידי חובתו. מה מדויק מכאן? מצווה לאכול, כמה שתאכל קיימת מצווה. אלא מה? המינימום זה כזית. זה ממש מאוד בולט. מי שאכל כזית יצא ידי חובתו. לא כתוב מצווה לאכול כזית. אז מהרמב"ם כאן גם כן מבואר שכל כזית וכזית שאתה יכול תקיים מצווה, רק כזית, יש מינימום של כזית, וככה באמת הנציב מוולוז'ין מסופר עליו, אנשים עוד היו אצלו בליל הסדר, אז שהוא היה אוכל הרבה מצה בליל הסדר, עוד כזית ועוד כזית, כדי להרוויח כמה שיותר מצוות. אז באמת, כאילו מי שרוצה להרוויח הרבה מצוות, אבל שיעשב, כי המצווה צריכה להיות בהסבה, אז שיעשב בכל אחד מהכזיתים האלה. אבל אז זהו, זו הזדמנות לאסוף הרבה מצוות אכילת מצה, מצווה של פעם בשנה, ואפשר ככה קצת לוותר על הדגים ועל הדברים האלה, אפשר להשאיר אותם למח. אתה יודע חובתו שכל כזית זה מצווה בפני עצמה? לא זה מה שאני רוצה להוכיח. משמע שהשיעור של אכילת מצה, מצוות אכילת מצה, אפילו אם תאכל הרבה, אתה מקיים מצוות אכילת מצה. אלא מה? מי שאכל כזית יצא ידי חובה. אכלת כזית זה מספיק. אז מה משמע מכאן? מספיק, אבל מה, אם תאכל יותר? ודאי שזה, אתה גם מקיים מצווה. זה הדיוק. מזה שהוא אומר, מי אכל כזית יצא ידי חובתו. לא מדבר על הסבה. עכשיו, חסמנו את זה בצד. עכשיו אנחנו רואים מצוות אכילת מצה, אני רק הבאתי את זה בשביל לתרץ שאלה. שאלנו, אם אתם זוכרים, לפי הראש, למה כתוב יצא? הרי הראש אומר שהשמש שאכל כזית מצה, יצא, הכוונה היא רק, יצא ידי חובת, ידי אכילת מצה. אז למה זה לשון דיעבד יצא? לפי מה שראינו עכשיו, בשם המהר"ל, והבח והרמב"ם, וזה לא סותר שהרמב"ם יש לו חולק על הראש בעניין הסבה, לא קשור. אם נגיד שהראש סוער כמו השיטה הזאת, שיש מצוות אכילת מצה בכל כזית וכזית, אז מובן מאוד למה לשון יצא. למה כתוב יצא? כדי להגיד. כאילו אם אתה יכול, זה הידור מצווה באמת לאכול כמה שיותר מצות, כדי שתקיים עוד מצווה ועוד מצווה וזה. אכל כזית מצה יצא, והדגש כאן על הכזית מצה. אכל כזית מצה כשהוא מסב, אז לפי הראש הדגש הוא לא על כשהוא מסב, המילה יצא לא מוסבת על כשהוא מסב, אלא לפי הראש כמו שאמרנו המילה יצא, כזית מצה יצא, ומכאן הראש למד הרי שאם בלי הסבה הוא לא יצא, צריך לחזור ולהסב, אבל למה כתוב בלשון דיעבד יצא? כי לכתחילה תאכל כמה שיותר מצות כדי לצאת ידי חובה. אז הדברים מסתדרים היטב. אז שוב פעם, אם נסכם, את אותו דין של רבי יהושע בן לוי, הרמב"ם בראש, כל אחד למד אותו לכיוון אחר. הרמב"ם לומד שיצא זה יצא ידי הסבה, מצא יצאת. ואז למה? כי אם לא הסבת לא יצאת ידי הסבה, ולמה כתוב יצא בלשון דיעבד? כי לכתחילה תעשה בכל הסעודה. והראש למד שהיצא מוסב על מצוות כזית מצה, שבלי זה לא יצאת ידי חובה, ועוד פעם, ולמה כתוב יצא בדיעבד? בגלל שכל כזית וכזית מצה אדם מקיים מצווה. ככה יוצא למעשה. עכשיו, יש פה שאלה מעניינת. הסבה, הרב מבריסק אמר שלפי הרמב"ם, אחד שאכל כזית מצה בלי הסבה, לא צריך לחזור. למה לא צריך לחזור? אז מה אמרנו? כי זה אבוד, גמרנו, כי הם אכילת מצה. אבל, לכאורה, לפי מה שאמרנו, זה לא מסתדר. למה זה לא מסתדר? כי אנחנו אמרנו שבכל כזית וכזית אדם מקיים מצווה. ומאיפה הוכחנו את זה? לא פחות ולא יותר, מהרמב"ם אין לשם. ואנחנו עכשיו מדברים על שיטת הרמב"ם. אז לפי זה כן יש פיתה, אז לפי זה כן אפשר לתקן. אדם אכל כזית מצה בלי הסבה, לא יצא ידי חובת הסבה.
הרמב"ם, כן? מה אומר הרמב"ם בריס? אין לך מה לחזור, אבוד, גמרנו, עכשיו שאתה תאכל עכשיו עוד פעם, זה לא מצוות מצה. אבל לפי מה שאמרנו עכשיו, גם בכזית הבא של המצה תקיים מצוות מצה, אז לפי זה עכשיו יצא לא כמו שהרמב"ם בריס, אלא אתה יכול לתקן, ואם אתה יכול לתקן, אתה חייב לתקן. דהיינו, תאכל עכשיו עוד כזית, הכזית הזה הוא גם מצווה, אז עכשיו אתה יכול לקיים הסבה במצוות מצה. אבל זה לא מצוות מצה של כזית ראשון. מה אכפת לי ראשון או לא ראשון? קיימת, זה לא הכזית של החובה, נכון, נכון. אז זה באמת, מה? אם לא אכלת בהסבה, הוא יכול להיות פה, אז אתה לומד שלא יצאת ידי חובה בכלל. דרך חובת הסבה, דרך חובת הסבה לפי הרמב"ם, אמרנו, מצאת יצאת ב100%. אז אני אומר, היה אפשר לומר, כפי שהיה אפשר לומר, שגם לפי הרמב"ם אפשר לתקן. למה? כי גם בכזית הבא שאתה תאכל אתה מקיים מצווה, ולכן קיימת כמצוות הסבה בכזית של מצווה. אבל באמת שאלתי איזה תלמיד של הרב מבריס, של הגריז, שזה לא אומר שהוא שומע את זה ממנו ישירות, כאילו, לא. אז שאלתי את השאלה הזאת על הרב מבריס, אז הוא אמר לי באמת מה ששלומי ויעקב אמרו כאן, שהרב מבריס למד שחז"ל תקנו את מצוות הסבה בכזית שאתה יוצא בו ידי חובה, בכזית של החיוב. הכזית הבא אתה מקיים מצווה, אבל אתה לא חייב, זה לא חיוב של אכילת מצה, ולכן הרב מבריס אומר שאי אפשר לתקן את זה. בסדר, טוב. דבר נוסף, שאלה נוספת. מה הראש אומר? הרב מבריס שיש מצוות הסבה להיקרא על כל אבל אתה חייב אבל רק הכזית הראשון זה כזית של חיוב. כזית השני זה כזית של רשות. אם אתה עושה אתה מקיים מצווה, אבל אתה לא חייב. בא ואומר, יש פה עכשיו עוד שאלה. עכשיו בואו נעבור לראש. אנחנו עוברים משיטה לשיטה, אז... אם זה הראשון זה חובה, והשני מה זה רשות? כן, זה מצווה, אבל אתה לא חייב לעשות אותה. יש מצוות כאלה, נכון? מניח תפילין כל היום. לא יכול להביא לכל תפילין רש"י סתם. אתה עכשיו הולך לקחת... לא, בוא ניקח דוגמה אחרת. אתה בא לכל פעם רש"י? אחרי שהתפללת? בוא ניקח... לא, אני אביא לך דוגמה יותר פשוטה. אבל זה לדאוג השירותים... אני אביא לך דוגמה פשוטה. אתה עכשיו הולך ביוזמתך ונותן צדקה לאיזה אגודה של צדקה. קיימת מצוות צדקה? כן. אתה חייב היית לעשות את זה? לא, אתה לא חייב, נתת כבר צדקה, לא יודע, נתת מספיק צדקה בשנה הזאת. יש כל מיני... אדם נתן צדקה, הוא קיים מצווה, כמצווה דאורייתא. הוא היה חייב לתת את הצדקה הזאת? לא. אז רואים שיש כזה מצוות שאתה עושה אותם כקיים מצווה, אתה לא היית חייב לעשות אותם. אתה יכול לקחת את זה, אבל למה אתה לא יכול לקחת את זה ולתקן אותם מאחורה? אני שואל כאילו, למה אתה לא יכול לתקן את מה שעשית מאחורה שלא עשית טוב? מה? לא, אתה... עשית את זה במושלמות. אז תתקן את זה, זה כמו שמשל אתה שכחת. אתה מדבר על מצוות הסבה עכשיו? אני מדבר על החיוב הראשון. החיוב הראשון, כאילו, כמו שמישהו... לא, אנחנו מדברים עכשיו על מצוות הסבה לפי הרמב"ם, זה הנושא עכשיו. אנחנו מדברים... אז אין כמו ראשון ולא ראשון. אדם חייב להסב בזמן כזית מצה של מצווה. אז אני רציתי לומר כמוך באמת, שכיוון שבכזית השני הוא גם מקיים מצווה, אז עכשיו שיקיים מצוות הסבה בכזית השני. ככה אני... כן, ואז הוא כאילו מתקן את מה שהוא פספס הסבה בפעם ראשונה. אני חושב כמוך. אבל שלומי ויעקב אומרים אחרת, מה אני אעשה? דבר איתם. הם אומרים, ואני ככה גם שמעתי מאיזה רב, שלא, שחז"ל תקנו את הסבה דווקא בכזית שבו אתה יוצא ידי חובה. זהו, אבוד. אם אתה עכשיו אוכל כזית של מצווה, אבל זה לא כזית שאתה יוצא ידי חובה, אז על זה לא תקנו את הסבה, אז עדיין אי אפשר לתקן את זה. אבל אני מסכים למה שאתה אומר. זה לדעת הרמב"ם? כן, כן, מצוין. עכשיו בואו נשאל אתכם שאלה. בואו נתקדם, בסדר? יש לכם עוד זמן. מה הדין? לפי הראש אומר כאן דבר, הראש אומר שמי שאכל מצה בלי הסבה, צריך לחזור ולאכול. יש פה שאלה גדולה. מצוות אכילת מצה, מה המקור שלה? מה התוקף שלה? דאורייתא. מצוות הסבה, מה התוקף שלה? דרבנן. אדם שאכל מצה ולא הסב, הוא קיים מצוות אכילת מצה? מדאורייתא, ודאי שהוא קיים מצוות אכילת מצה מדאורייתא. יפה, אז מה אומר הראש עכשיו? בא ואומר הראש, לא הסבת? בעיה, תחזור ולאכול מצה. רגע, אבל המצה הבאה שאני אוכל,
היא לא מצווה של מצווה, גמרנו, כבר קיימתי, לא מצווה של מצווה דאורייתא, דאורייתא יצאתי לגמרי. אז לפי הראש, אני אומר, גם לפי הראש, שאומר שזה פרט בפרטי מצה, אבל כל הפרט הזה זה פרט שרבנן הוסיפו, רבנן תקנו שתאכל מצה בהסבה, אבל מה אומר הראש? אם אדם אכל בלי הסבה, שיחזור ויכול, הוא לא יצא. מה זה הוא לא יצא? ידיעה דאורייתא הוא יצא. איך אפשר לתקן את זה? לכאורה זה לא בר תיקון. עכשיו שאתה אוכל מצה, אתה אוכל מצה של רשות מדאורייתא. אז איך אפשר, מה פתאום, מה שייך לומר תאכל עכשיו בהסבה? שאלה גדולה. זה כמו אישה, נתנו מהאישה שמישהו רוצה לגרש אישה, שהלך לגט וביטל את הגט לפני שהגיע אליה, נכון? יש את הדין הזה? כן, מעניין שבדיוק היום מישהו דיבר איתי על זה. וחכמים אמרו שמתבטל לו הכתובה. לא, רגע, לא קשור. לא, חכמים ביטלו משהו דאורייתא. אותו דבר פה, אם אתה לא מקיים לפי הראש, אתה לא מקיים את מה שחכמים עושים, אז אתה לא מקיים את המצווה של הדאורייתא. יפה, נכון מה שאתה אומר, לא כל כך ברור לי להקשר לגט, אבל זה גם מה שדודי אמר עכשיו. אז זה תירוץ אחד, זה באמת תירוץ אחד, שיש כאלה, זה לא מוסכם על כולם, אבל יש כאלה שאומרים, ככה משמע מתוספות בסוכת דף ג' עמוד א', שכשרבנן תקנו משהו במצוות, אז הם תקנו את זה בצורה כזאת, שאם לא עשית כפי מה שהם אמרו, גם את הדאורייתא אתה לא יוצא. זה חלק מהתקנה. איפה מוצאים את זה? את המצווה, הם לא מוסיפים מצווה. מה הם? מבארים, כאילו... כן, בסדר, אבל איך הם יכולים לעקור את הדאורייתא? זה חידוש גדול להגיד את זה. אבל אחת ההוכחות לזה... מה? יש הרבה דברים, סתם דוגמה, ספר תורה נגיד. אתה לא יכול, אני רוצה לכתוב את זה לפי הסדר בספר תורה, נכון? ואם אתה טועה, ויש בעיה בספר תורה, בספר חיים התירו את זה. לא, אני חושב שזה... רגע, שנייה, בואו ניקח את הדוגמה של טוב, כתוב שאחד שאוכל בסוכה ושולחנו בתוך הבית, מה הדין? לא יצא ידי חובה. לא יצא ידי חובה, הרי זה רק גזירת דרבנן, שמא ימשך אחר שולחנו. בכל אופן, מה כתוב שם בגמרא? הגמרא אומרת שם לשון כזאת, לא יצאת ידי חובת סוכה מימיך, משהו שלא יצא בכלל ידי... אז אומר התוספות, למרות שרבנן פסלו סוכה שבשולחנו בתוך הבית, הרבנן גם אמרו שאתה אפילו דאורייתא לא קיימת. טוב, אז זה דרך אחת להסביר פה את הראש, שלמרות שזה רק מדרבנן, אבל אחרי שרבנן תקנו שצריך להסב, אז הם באו ואמרו שאפילו הם עקרו גם את הדאורייתא. אבל לא צריך להגיע לזה. לפי מה שאמרנו, אפשר להסביר היטב את הראש. כי מה אנחנו אמרנו? עכשיו אנחנו אמרנו, היינו ברמב"ם, במהר"ל, בבר, שבמצה כל כזית וכזית יש מצווה. ולכן בא ואומר הראש ככה, אכלת מצה בלי הסבה, אומר הראש, אתה צריך לחזור. למה אתה צריך לחזור? שאלנו. הרי הוא קיים מצוות דאורייתא של אכילת מצה, מה שאח שהוא יחזור? שאח שהוא יחזור, כי גם הכזית הבא שהוא יאכל זה כזית דאורייתא של מצה. לכן ממילא הוא יכול לתקן את זה, הוא יכול לתקן ולאכול מצה. אמרנו, זה לפי הראש זה פרט באכילת מצה. אז בכזית הראשון הוא אכל כזית מצה שהוא רק יצא מדאורייתא, זה לא בשלמות, הוא אכל, הוא לא יצא את המצווה כפי שרבנן אמרו. איך אפשר לתקן? מצוין. הכזית הבא שתאכל הוא כזית שיוצאים מידי מצוות דאורייתא, ואותו תעשה בהסבה, אז תיקנת, אז עכשיו עשית מצוות אכילת מצה בשלמות. אולי זה כמו ששכח הלל ורצה? סתם דוגמה? לא חושב שזה דומה. נסיים עכשיו, כן. לא, כאילו אמרתי זה כמו תחילת נדבה כאילו. לא, זה לא נדבה פה. פה הוא חייב, אומר הראש שהוא חייב לאכול עוד מהמצה, הוא חייב. כי הוא אכל מצה בלי הסבה, אז הוא לא יצא ידי דרבנן, הוא קיים מצה מדאורייתא, אבל מה זאת? גם מצוות דרבנן צריך לקיים. שאלנו איך הוא יכול להשלים את זה, עכשיו המצה הבאה הרי לא מצה של מצווה. אמרנו כן, זה מצה של מצווה. זה לא מסדר עם שלומי ויעקב, זה אמרו שדווקא בראשון יש חובה לא, זה לפי הרמב"ם. לפי הרמב"ם שיש מצווה בפני עצמה של הסבה, תקנו את זה דווקא בכזית של החיוב. עכשיו אנחנו מדברים לפי הראש, שזה לא מצווה בפני עצמה. יש רבנן תקנו שצריך, שבאכילת מצה צריך להסב, וזה לפי הראש זה ודאי מסתדר. נראה שזה ממש חלק מהמצווה, כאילו, כאילו זה עדיין זה לא ממש מסתדר. זה לא? כי הוא אומר, כאילו, המצווה הראשונה היא צריכה להיות אכילת כזית בהסבה. זה החיוב. ואז כאילו, אתה אומר, פספסת תתקן, אבל תכלס לא קיים עד הסוף את המצווה הראשונה. החיוב. ולכן הוא מתקן. לכן אתה כאילו, הוא גם, כי זה חסר. למה זה חסר? התיקון הוא 100%, אתה עכשיו אוכל מצה בהסבה. מה? לפני הקדמה שלו, מצווה ראשונה בהסבה.
לא הראשונה, לא, לפי הראש אין כזה דבר ראשונה שנייה. לפי הראש אתה חייב לאכול מצה. אתה חייב לאכול מצה בהסבה. נקודה. הראשונה לא עשית בהסבה, אז תעשה לפחות השנייה בהסבה. את המצה השנייה עשית המצה הראשונה שאכלת, קיימת רק את הדאורייתא, לא מושלם. למה? כי את הדרבנן לא קיימת. עכשיו תאכל מצה בהסבה, וכן, מצוות דאורייתא בשלמות, גם את הדאורייתא, גם את הרבנן. נסיים עכשיו במשהו מדהים, תשמעו משהו נפלא. יש תוספות, שזה באמת במסכת פסחים, באותו דף, באותו עמוד, תסתכלו מקור 7. כתוב ככה, בכל 4 כוסות צריכים הסבה בשעת שתייה. אומר התוספות, צריך עיון אם שכח ולא הסב, אם יחזור וישתה. זהו. מה זה צריך עיון? הראש אומר, מה קורה אם האדם שכח ולא הסב? זה הרי אחת השאלות שאנחנו מדברים פה בשיעור. אז מה התוספות מסיק? צריך עיון, הוא נשאר בספק. נשאלת שאלה עצומה, למה התוספות לא מסתפק גם לגבי מצה? הרי באותו עמוד, הנה, תסתכלו במקור א', מה כתוב? מצה צריך הסבה. מקור ראשון שלה בדף פה. מרור אין זה הסבה. יין, הרמב"ם היה צריך לשאול, צריך עיון אם אדם שכח ואכל מצה בלי הסבה, אם יחזור ויאכל מצה. הרמב"ם לא אמר כלום, רק שזה הדבר הראשון שהגמרא מדברת, רק אחרי פתאום שהרמב"ם מגיע ל4 כוסות, אז תוספות, סליחה, אני אומר רמב"ם, התכוונתי כל הזמן תוספות. התוספות, רק שהוא ב4 כוסות, פה פתאום הוא מסתפק אם צריך להסב. אבל לפי מה שדיברנו עכשיו, הדברים הסתדרו היטב. התוספות למעשה הסתפק בשאלה שלנו. מהי מצוות הסבה? האם מצוות הסבה היא מצווה בפני עצמה, או שזה פרט בפריטי מצה, פרט בפריטי 4 כוסות, ועכשיו תשמעו איזה יוצא נפלא. כיוון שהתוספות הסתפק, הוא הסתפק האם כמו שהרמב"ם זה מצווה בפני עצמה, או כמו שהראש שזה פרט בפריטי מצה, לכן הוא אומר כזה דבר. ב4 כוסות, האם יחזור? אמרנו שזה תלוי. אם זה, אני מדבר על 4 כוסות. 4 כוסות זה מצוות רבנן. רבנן עצמם אמרו שצריך לעשות בהסבה, אין פה דאורייתא בדרבנן. 4 כוסות, וגם ב4 כוסות אין כזה דבר לשתות יותר. רק במצה יש את המושג הזה שכל כזית וכזית המצווה. 4 כוסות אין, 4 כוסות 4, נקודה. אתה שותה יותר מזה, גם אסור לשתות יותר מ4. זה נקרא מוסיף על הכוסות. אז ב4 כוסות, מה הדין אם אדם שתה 4 כוסות בלא הסבה? תלוי, צריך לחזור או לא צריך לחזור. לפי הרמב"ם לא צריך לחזור, גם אין ערך לזה שהוא יחזור. למה? כי 4 כוסות הוא קיים באופן מושלם, הסבה הוא לא קיים. מה תשתה עוד פעם? מה שייך לשתות עוד פעם? חז"ל תקנו הסבה בכוס של מצווה, כוס הבא היא לא כוס של מצווה. אבל לפי הראש, שזה פרט בפרטי 4 כוסות, אדם שתה 4 כוסות בלי הסבה, לא יצא בכלל. כי רבנן תקנו לשתות 4 כוסות, הכל זה דרבנן, תקנו 4 כוסות בהסבה, לא הסבת, לא יצאת ידי חובה, לכן אתה צריך לשתות. הסתפק התוספות באמת בספק הזה, האם זה מצווה בפני עצמה או לא, לכן אומר תוספות צריך עיון, הוא נשאר בספק. למה במצה הוא לא מסתפק? כי במצה התוספות סבר, כמו השיטה של הרמב"ם המהר"ל וכולם, שכל כזית וכזית אתם מקיים מצווה. ולכן תוספות סבר שבמצה בכל מקרה אתה צריך להסב. כי לשני הצדדים של החקירה אתה תצטרך להסב. אם זה פרט בפרטי מצה לפי הראש, אז ודאי שצריך להסב. למה? כי כפי שאמרנו, לא קיימת את המצווה כתיקונה, אז אתה צריך להסב. אבל גם לפי הרמב"ם, שזה מצווה בפני עצמה, כפי שאמרנו, יש אפשרות לתקן. תקנו להסב בזמן אכילת מצה של מצווה, תאכל מצה של מצווה, ולא כמו הצד שזה דווקא בזמן החיוב. אנחנו באים להסביר את התוספות. וממילא יש לך אפשרות לתקן, ואתה חייב לתקן. הכזית הבא גם יהיה כזית של מצווה, ותהיה חייב לעשות. שמחה. רבה, מארגנים, ברב, מוכם דיון. כולכם באותו יחידה? אותו מחנה. אותו מחנה אבל. נכון.
איפה נמוך את זה? אתה בא אליו. זה לחיים. שבת? לא, כבוד הגדול. זה ישיבה קטנה? ישיבת הסדר חרדית. לא, ולפני זה? לפני זה למדתי במקיף יש לך טופס? אני חותם לך על הטור של העומר. יש לך טופס? אז תקשיב, חייל שלי, אם תתקשר אליו, הוא יביא לך טופס, בסדר? שלח לי רגע הודעה בוואטסאפ, בסדר? לא יודע, אני מוזר שם, הם לא מסתדרים משהו. לא יודע. תביא לו פטור זקן למישהו ש... תודה רבה הרב. תודה רבה הרב. רק שמח. אני אביא לך טופס. מה עם הסבא? אמרת שהם לא... מתי? הוא לא אצלו אין מה המצב? רק את זה לך מודי. תן בסיבי. תודה רבה. לא יודע, אמרו לי ככה מנהג, שמחה. בעזרת השם ניפגש בקרוב. בעזרת השם. היו תוספות, היו תוספות. זה כמה שתיים? אוקיי. כיבוד, תנקסה. פתאום באמצע המקרה אמרתי זה, יש פה טלפון לזה, מטבח. רגע, אבל מה עושים את זה? זה...